Hey honey, this is one of our new studios, but today it's your birthday, so the show is dedicated completely to you. I hope you'll enjoy. Happy birthday. Shalom, Regai! This is a song that I'm gonna do for you and for Neil. I don't know, I've never done something for Neil, I hate Neil. Anyway, see, I am what I am my own special creation. So, take the hook, give me the hook, all the ovation. It's not that I have a little pride, it's mine, and it's not a case I have to hide it. And then till you can shout. Happy birthday! Landed bangle, why not try to see things from a different angle? Your life is a sham until you can shout out, I am what I am. Ich bin wirklich heel zat. Je bent nog niet aan het filmen, wacht even, hè? Wacht. Hello, guy. I just want to say happy birthday to you. And I'm so happy that you're together with Neil because you're the only person I want to give Neil away when he's moving to Israel. היי מותק, איזה כיף לדעת שמישהו מארגן לך כזה סרט. רציתי לאחל לך יום הולדת הכי שמח ושנה מאושרת. נראה לי שהשנה האחרונה הביאה את הדברים טובים, אני מקווה ששנה הקרובה תביא את עוד דברים טובים. והרבה הרבה שמחה, יצירה, הגשמה, ושכל מה שתבקש לעצמך יתגשם, נשיקות. מזל טוב חגי! יאיי! שמח ושנה מעולה ותחזור כבר לתל אביב, ואני אוהבת אותך נורא, ויש לך צו מילואים בדואר. Hello, Agai. Happy birthday from Brussels. I wish I was in Israel, but I couldn't be here this time. But I hope to see you soon and enjoy your weekend with Neil. הביטי ילדה אל האושר. אין לנו מה להסתיר. יש בך את מה שחסר לי. אין לי מילים להסביר. איתך זה הכל. איתך זה נפלא. הלב מאבד פעימה בשנייה. את מלטפת אותי בשלווה. שוכבת לידך. לא נרדם לרגע. יש לך היום יום הולדת. איך נעלם עוד שנה? ספר לי הכל. מה את אוהבת? קניתי לך גם מתנה. ראיתי את האור בעינייך. נתת לי מקלט בלבך. עברנו את הקושי ביחד. הלוואי ונמשיך לחייך. איתך זה הכל, איתך זה נפלא. נשמתי אותך כל דקה, כל שנייה. מספיק לי השקט שיש לי איתך, וטוב לי בלב, לעולם, לעולם. יש לך היום יום הולדת, איך נעלמה עוד שנה? ספרי לי הכל, מה את אוהבת? קניתי לך גם מתנה. יום הולדת, מאת קובי פרץ. מילים דוד סיגמן, לחן שמעון בוסקילה. אנחנו אוהבים אותך חגי, מזל טוב. חגי, רצינו להגיד לך כמה מילים. הצעדה השנתית מתל אביב לירושלים. הפסקת 40 קילומטר או משהו. בעצם, זו עשויה להיות כל קבוצת אנשים במצב מנוחה. החל בחבר בוקרים בסרט אמריקני כלשהו, וכלה בחוליית פועלים בדימונה. אינני רואה כאן כל בעייתיות. אלא אם כן. מה שנראה לי כאנשים נחים, הם אנשים שבצורה זו או אחרת הורעלו. וממילא הם אינם נחים, אלא מתים. אבל
אין לי את כל הנתונים לבדוק את ההבדל בין שנתם לבין האפשרות השנייה. אני מניחה שהדרך היחידה לצאת מן המצב בו הם מצויים, אם לחזור אל ההשערה הראשונה, היא לצאת מהשינה באופן טבעי ולהתעורר. מזל טוב. אנחנו אוהבות אותך. אני אוהב אותך. Shalom! Ça veut dire grosse connasse.